ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הדברים שנאמר יהיו לרפואת הרב אהרון יהודה לייב בן גיטל פייגה, רפואה שלמה. רפואת יניב בן חנה, חזרה בתשובה שלמה. לאיתן בן רזילה, לעילוי נשמת הוריי, מחמים נוחתם עדן. כן, בברכת המזון אנחנו אומרים בברכה שנייה, נודה לך השם אלוקנו על שנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ועל שהוצאתנו מארץ מצרים ופדיתנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלימדתנו, ועל תורתך שלימדתנו. יש לדעת שהשם הוא המלמד, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. ואנחנו מברכים, לא התימנים, ספרדים ואשכנזים אומרים המלמד תורה לעמו ישראל. זכורני בבית המדרש שבו למדנו היה יהודי זקן שהפליג מעבר לגיל 90, אומר הרב יעקב גלינסקי זכרונו לחיי העולם הבא. זקן שהפליג מעבר לגיל 90 בבית המדרש ולא פסק הפה שלו מגרסה. כה שקוע היה בלימודו שגם את הסעודה היה אוכל בבית המדרש תוך עיון בספר. היה לומד עד שחוטפת אותו השינה, ומיד שהיה מתעורר ממשיך ללמוד מצאת שבת עד ערב שבת. בערב שבת היו באים הנכדים ללוות אותו לבית אחד מבניו, במוצאי שבת היה שב לתלמודו. זכורה לי הדמות הכפופה על הגמרא הגדולה שבה היה מביט בריכוז מתוך זכוכית מגדלת. אתם יודעים איזה קושי זה ללמוד מתוך זכוכית מגדלת? וככה ללמוד שבוע ימים בלי הפסק. כל שבוע עד גיל 90. כמובן שהוא לא ראה רק בשנותיו האחרונות. נעימת קולו הייתה צרודה, אבל מתענגת על לימוד התורה. הוא היה בשבילנו דוגמה להתמדה, אבל גם חידה. פעם כשהלך לטול ידיים לפת שחרית, אחד הבחורים שאל אותו, מאיפה יש לו את החשק הגדול, את המתיקות לתורה? האם זה תכונה מולדת, או שהיא נרכשת? ואם היא נרכשת, כיצד? איך רוכשים כזאת מידה של תשוקה לתורה? שמע, נטל את ידיו, ברך ופסע למקומו. בצע מוציא, אכל כזית, הגביה את עיניו ואמר לשואל, אם שאלת, אני אענה לך, אבל תקרא לכל הבחורים כבר שישמעו כולם. התאספו כל הבחורים בבית המדרש, למעלה מ-20 בחורים, ואתנו אוזן. זכיתי ולמדתי בישיבת וולוז'ין בעת הפריחה שלה בהנהגת שני ראשי ישיבה הגאונים, הנציב מוולוז'ין ובעל בית הלוי מבריסק זכרונם לחיי העולם הבא. הייתי בחור כישרוני, אם לא כן לא הייתי מתקבל, אבל חשק ללמוד לא היה לי. הסברות שלי היו חביבות על הבית הלוי, והוא עורר אותי בחביבות על ההתמדה שאצלי לא קבע חסר. אבל אני נהניתי מהבטלה, ככה הוא מתוודא. כל זמן שחלמתי לעצמי, אז הוא עלים עין. כשהוא ראה אותי חולמני, חולם בלימוד, לא דיבר איתי.
קיווה שהמתיקות תמשוך אותי בסוף להגביר את השקידה. אבל יום אחד ראה אותי משוחח עם שני בחורים ומפריע עליהם מלימוד. זה כבר לא... ופנה אליי בכל נוקב. ואמר לי, ולבלה. ולבלה, היודע אתה שחכמים זכרונם לברכה אמרו בתנא דאליהו רבה בי"ח, שאפילו יחיד היושב ועוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא יושב ושונה כנגדו, ואם פוסק הוא מלימודו, אז הקדוש ברוך הוא מפסיק כביכול בגללו, ולבלה ולבלה. היודע אתה מה שאמרו בפרקי אבות פרק ג' משנה ב', שניים היושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם, והקדוש ברוך הוא מאזין וכותב דבריהם, ולבלה, זעק בנהמת ליבו, האם אתה מעוניין לסלק את השכינה מוולוז'ין? הדברים היוצאים מן הלב פלחו את ליבי. לא, בכך אני לא מעוניין. לא ידעתי עד איכן הדברים מגיעים, וכמה צער גרמתי לשכינה, וכמה פעמים סילקתיה. ואז החלטתי לנקוט בתשובת המשקל. אני אשרה את השכינה בוולוז'ין. מה אומר לכם? זה היה קשה, כי כל התחלות קשות, אבל בנחישות ובנחרצות, ורעפה עליי ממרום כזו מתיקות של תורה עד שאני לא מסוגל לעזוב את הגמרא, ואני מעיד בנאמנות כי היא מתוקה לי מדבש ונופת צופים. נו, אז מה היא בסוף? מולדת או נרכשת? נרכשת. כל בן אדם יכול, אפילו אין לו שום טעם בלימוד, והוא לא יכול לשבת כי יש לו קוצים וכל ההסברים השטותיים. אבל היא חיינו באורך ימינו, במה נתפרנס לעולם הבא? במה? ואיזה שטויות נבוא לשם? הדבר היחידי שיכול לעמוד לך, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. יש לך או אין לך? זה מה שישאלו בקיצור. אתה מגיע לסופר, יש כסף או אין כסף? אתה יכול למלא את הסל כמה שאתה רוצה, את העגלות, בסוף אתה מגיע לקופה, יש כסף, אין כסף. אם לא, לא ייתנו לך לקחת שום דבר. תחזיר הכל בחזרה. עם מה אתה בא? ועוד אומרים בברכת המזון, ועל תורתך שלימדתנו, ועל חיים, חן וחסד שחוננתנו. ומה אנחנו רואים פה? על תורתך שלימדתנו, קודם, ואחר כך ועל חיים, אחר כך. אנחנו מודים על התורה קודם למה שאנו מודים על החיים. ויש פה לקח חשוב מאוד וצפון פה. כדי להבינו, נזכר בסיפור מהתלמוד הירושלמי, מסכת חגיגה. אין אישה בן אבויה נקרא אחר. כי יצא לתרבות רעה. אמר לו תלמידו רבי מאיר, חזור בך. אמר לו, אני יכול. אמר לו, למה? אמר לו, שפעם הייתי עובר לפני בית קודש הקודשים, רכוב על סוסי ביום הכיפורים, שחל להיות בשבת, ושמעתי בת קול, שיצאה מבית הקודש הקודשים ואמרה, שובו בנים שובבים חוץ מאלישע בן אבויה שידע כוחי ומרד בי. הוא מארבעה שעלו לפרדס על ידי אמירת שם וירד משם. זאת אומרת, כוחו היה רב מאוד בתורה. הוא ריבו שרבי מאיר בעל הנס. אז מה הוא שמע? שובו בנים, חוץ מאלישע בן אבויה, שידע כוחי ומרד בי. וסיימו בגמרא בחגיגת ט"ו, אמר,
הועיל ונטרדתי מהעולם הבא, אהנה לפחות מהעולם הזה. והלך ויצא לתרבות רעה. בסופו של דבר מספר את הגמרא, שרבי מאיר פעל שיכניסו אותו לגיהנום, והוא הצליח, ועלה עשן מקברו במשך 150 שנה, עד שנפטר רבי יוחנן, שפעל להכניס אותו לגן עדן. הסיפור מורחב בדרשות הקודמות שלנו, לא נתעכב פה. יש להבין, אבל למה דחו אותו? למה אמרו לו חוץ מאליש אחר? למה? מה היה עליו לעשות? אבל נלמד את זה ממשל. אדם הפליג בספינה, והתרגשה שערה, הספינה טבעה, בין הזדמנה לו קורה, נלפת בה. גל מסר אותו לגל אחר, השמש כפחה על ראשו, כוחותיו אזלו, סביבו חגוס נפירי קרישים, בנס לא גרסו אותו במלטעותיהם. חש הגיע לאפיסת כוחות, והנה חוף לפניו. אשד נחל מפקה, עצי פרי לרוב, וקבוצת ילידים סובבים סביב מדורה, צולים דגים ומפטפטים בניחותה. בצעד כושל הוא עושה את דרכו, בין גלי החוף. הקבוצה השתתקה, הביטו בו במורת רוח, כי הם לא חפצים באדם זר. ואז החבו בידם, תסתלק, שוב למקום ממנו באת, אתה לא רצוי כאן. ואז הוא עצר בחשש, פניו התחרקמו, הוריו לימדו אותו לא לדחף למקום שאינך רצוי בו, ופה הוא לא רצוי בעליל. עכשיו נשאלת השאלה, מה יעשה? האם ישוב על עקבותיו? לאן? לים? אל הגלים והקרישים? לא. הוא ודאי ימשיך להתקדם. הוא ינסה לפייס אותם, לרצות אותם, להתחבב עליהם, להיות עבד להם, משרת שלהם. כי אין לו לאן לחזור, לאן תחזור? שיכלו אותך קרישים. יש לך כוחות, לאן תשחה? אין לך ברירה. זה מה שהיה עם אלישע בן אבויה. מה הוא היה צריך לעשות? היה צריך לאטום אוזן, כאילו הוא לא שמע כלום, להתעלם מזה שדחו אותו, להתחנן, להתרפס. למה? כי התורה היא החיים, והמוות זה לא אופציה. אם אין תורה זה מוות. אז איך אתה בוחר באופציה הזאת? וכל מה שאומר לך בעל הבית עשה חוץ מצא. אפילו אם יאמר לך הקדוש ברוך הוא צא ממחיצתי, אל תשמע לו. אין דבר כזה. תשובה יכולה להיות על כל העבירות שבעולם, כולל כפירה בעיקר. מי יותר גרוע ממנשה? שהיה יותר גרוע מרובעם בן נבט. והקדוש ברוך הוא החזיר אותו למלכותו 33 שנה כבעל תשובה. והוא עוד התריס. הכניסו אותו לתוך דוד נחושת. חממו אותו. והוא רקד בצעד תימני בפנים. זה לא נעים, דוד נחושת על האש. והוא פנה לכל עבודה זרה שהוא עבד, ולא ענו לו כמובן, הם היו עסוקים. ואז הוא פנה לקדוש ברוך הוא, כי הוא נזכר שאבא שלו לימד אותו בשר לחום, סוחו, כל הדבורים, הוא אלא. אז הוא נזכר. אז הוא אמר, רגע, יש עוד אחד, אני פונה אליך. אני מוכן לחזור בתשובה בתנאי שתציל אותי. אבל אם לא תציל אותי, אתה והם בדיוק אותו דבר. איזה איומים.
הוא בדוד ומאיים. אני אומר לכם, אם אני הייתי במקום הקודש ברוך הוא, הייתי נותן לו להתגמבע עוד. אבל הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, והוא חתר חתירה מתחת כיסא הכבוד, כל המלאכים למעלה עשו הפגנה. לא לתת לו רשע כזה הזדמנות שימות. מחתי הרבים שאין כדוגמתו. השם מתחת כיסא כבודו חתר חתירה והטיס אותו מתוך הדוד לירושלים. היום הוא ראש ישיבת בעלי התשובה בעולם העליון. מנשה הכי רשע. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רצה לסגור דלת לבעלי תשובה. שלא יהיה אדם בעולם מאיתנו שיאמר אני לא יסלחו לי. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אז לכן מה היה צריך לעשות אלישע? מה היה צריך ללכת? אין דררה לים, אי אפשר לחזור, זה למות. חייבים. אז בלי תורה זה מוות. התורה היא חיינו. ממילא צריך לראות, אין אופציות אחרות רבותיי. לכן בנוסח ברכת המזון קבעו וטבעו לנו חכמים את התורה לפני החיים. ולכן אנחנו אומרים את הנוסח, אוי שטריגמבו, ועל תורתך שלימדתנו, ואחר כך על חיים. וזאת ללמדנו שבלי תורה אין חיים, ומרבה תורה מרבה חיים. אדם בא לרופא, מתעונן, דוקטור, כואב לי כאן בצלעות. הרופא בודק ומתעניין. מתי זה כואב לך? כל הזמן? לא. רק כשאני נושם. אז מה הבעיה? תפסיק לנשום. לא יכאב לך. אולי הוא רופא, אבל הוא לא שפוי. כי הכל מבינים שבלי לנשום אין אופציה. אין אפשרות כזאת. וגם אם כשנושמים כואב, אז חייבים לנשום גם אם כואב, מה לעשות? זה נשמע פשוט, לא? אבל זה לא תמיד מובן, לא תמיד מובן. תנו רבנן, פעם אחת גזרה מלכות הרשעה שלא יעסקו ישראל בתורה. בא פפוס בן יהודה ומצאו לרבי עקיבא שהיה מקהיל קהילות ברבים ועוסק בתורה. אמר לו עקיבא, אי אתה מתיירא מפני מלכות? אמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה? לשועל שהיה מהלך על גב הנהר וראה דגים שהיו מתקבצים ממקום למקום. אמר להם, מפני מה אתם בורחים? אמרו לו, מפני הרשתות שמביאים עלינו בני אדם. נו, אז אמר להם השועל, רצונכם שתעלו ליבשה ונדור אני ואתם כשם שדרו אבותיי עם אבותיכם? מה אחרית? אמיתי? אמרו לו, אתה שאומרים עליך פיקח שבחיות? לא פיקח אתה, אלא טיפש אתה. ומה במקום חיותנו אנו מתייראים? במקום מיתותנו על אחת כמה וכמה. פה, שבלי מים אנחנו מתים. אז אם פה אנחנו מתייראים, אתה רוצה לעלות ליבשה איפה ששם אנחנו בטוח נמות? זה ההצעה שלך. גם אנחנו. עכשיו שאנחנו יושבים ועוסקים בתורה, כתוב בה כי היא חייך, כי הוא חייך ואורך ימיך. אז אם זה כך, אם אנו הולכים ומבטלים ממנה על אחת כמה וכמה. זאת אומרת, כשאנחנו לומדים תורה, יש כל מיני בעיות ויש צרות ויש כל מיני סידורים וכל מיני... נו,
בקושי ככה לומדים, בקושי זה תופסים פה, זה נקרא כבר מקום חיותנו. אבל אם נפסיק לגמרי, אוי ואוי, זה מקום מיטתנו, אז מה נשאר כאילו? על אחת כמה וכמה. מה ענה לו רבי עקיבא לפפוס בן יהודה? אמר לו, התורה היא חיינו. בלעדיה אין לנו חיים. לא שייך ויתור. גם לא השעיה. אין אפשרות לוותר. אז זאת אומרת, נחזור להתחלה אם אתם לא זוכרים. פעם אחת גזרה מלכות הרשעה שלא יעסקו ישראל בתורה. גזרה מי שיעסוק ימות. אז פפוס מצא אותו את עקיבא מקהיל קהילות ברבים. אז הוא אמר לו, אתה לא מפחד מהמלכות שיהרגו אותך? אז הוא הביא לו את המשל הזה. מה אתה רוצה? שאני אמות לבד? כאילו, ככה אני לומד, ואם יהרגו אותי, יהרגו אותי. אבל לפחות אני חי בינתיים. מה אתה אומר? שאני אפסיק לחיות לבד, בלעדיהם. איזה מין הצעה אתה נותן לי? אחת מהכללות של התקופה שלנו, תקופת עקבתא דמשיחא, היא שכתוב בסוטה פרק ט' משנת ט"ו. שרו חכימיה למהווה כחזניה. הביאור הוא שהחכמים החלו להחשב כחזנים. פרש הגאון בעל בית הלוי מבריסק, זכר צדיק וברכה, שבוודאי למי שיש קול נאה ויכולת חזנות, יש בזה מעלה. אבל אם לאדם אין את זה, אין לו קול נאה, זה לא חסרון. נגיד, מציעים מישהו שידוך לביתו, בחור טוב, משפחה טובה, אבל הוא מגמגם. טוב, היא גם כן חירשת. אבל אם הוא יהיה משותק בכל גופו, אז נשרפו כל הקשרים. מובן, איך מציעים כזה שידוך? אבל אם אומרים לו, הבחור מעולה, הוא בחיר הישיבה, עדיו לגאון, אבל אני חייב להודיע לך מראש שהוא לא חזן. אם יגידו לך כזה דבר, אתה תבין בכלל מה אמרו לך? אומרים לך גאון, עדיו לגאון, אומרים לך שהוא משהו מיוחד כל המעלות, רק הוא לא חזן. מודיעים לך מראש שלא מקח טעות. הוא לא חזן. נו, אם הוא חזן, נפלא. ישב כל השבוע וילמד, יתפרנס מברכת החודש. אבל אם אינו חזן, אין זה פגם. בעם ישראל, מאז ומעולם, מי שלא היה חכם בתורה, היה בעל מום רוחני. איך אמרו בתימון? עמו אורס קשרס. זהו, זה ההבחנה. יכול להיות עשיר, פיקח, נאה, זה יתרונות. אבל מה הדרגה בלימוד? זה העיקר. ומצינו בהוריות י"ב שאחד מריבותינו פשט ספקות של ריבו מברייתא, קם נשקו על ראשו ונתן לו ביתו. בגלל שהוא פשט ספק מברייתא. הגיעה התקופה, תקופתנו, שהחלו החכמים להיות כחזנים. הוא כתב את זה לפני עשרות שנים, הרב גלינסקי. היום החכמים נהיו פחות מהחזנים, מהזמרים הפסולים. כי תראו את המודעות רחוב, הזמרים בגדול, הרבנים בקטן. אז זאת אומרת, אם לא יבואו החזנים, איזה קהל יבוא לרבנים?
אז לכן כותבים שהחזנים ימשכו את הקהל, ואז הרבנים יגידו כמה מילים לצאת ידי חובה, וזהו. אבל בלי זמרים. אז הגיעה התקופה אז, שהחלו החכמים להיות כחזנים, כלומר, זו מעלה להיות חכם בחוכמת התורה, אבל אם לאו אתה לא חכם, זה גם לא חסרון, כל כך נורא. כי יש עוד מדדים אחרים, עושר, משרה, פיקחות, רהיטות, אבל לא מבינים שזה מהכללות של עקבתא דמשיחא, שבה האמת אין עדרת, ומשבחים את הקלים והבזויים, ואת חכמי האמת, האמת ששוקדים רק על התורה. מי בכלל מחשיב אותה? מי מכיר אותה? מי רוצה לדעת מהם? מדברים על הופעות השבוע, מה יהיה שבוע הבא, מה יהיה בחול המועד, מדברים לאן נוסעים, לאן הולכים, איפה יעשו את המנגל, מה ישמעו בדרך, יש דיסק חדש יצא, כל מיני חריט, מה זה? זהו מה שאמרו, שכל עיר שגגותיה גבוהים מבית הכנסת, סופה להחרב, ככה הגמרא אומרת בשבת יוד א', על מה ולמה? למה שתחרב העיר? אבל דבר גדול השמיע אותנו ברעיון עמוק, הרמב״ם, בסוף הלכות איסורי המזבח, כותב על הפסוק כל חלב לאדוני, פירושו שהמובחר צריך להיות מוקדש לרוחניות. בין הדוגמאות זה שבית כנסת צריך להיות מהודר מביתו. לדוד המלך הפריע שהוא יושב בבית ארזים, והמשכן באוהל, ביריעות של עזים. אז יתבונן כל אדם ויתן לעצמו דין וחשבון. מה גבוה אצלו יותר? ביתו או בית מקדש מעט? האם בית השם שהוא מקום הרוחניות או הבית שלו החומרי? לא גבוה פיזית, גבוה בחשיבות. מה תופס יותר מקום ולמה יש זכות קדימה? מה מעייניו? במה הוא משקיע יותר? זאת אומרת, אדם צריך להתבונן, זה המבחן שלו, איפה אתה מושקע יותר. אז בואו נסתכל, כמה יש לך שעות ביממה? 24. כמה אתה משקיע לרוחניות? וכמה אתה משקיע לגשמיות? לפי זה נמדוד מה אתה שווה לעולם הבא. אם אתה משקיע שעה ביום ללמוד תורה, אז זה 1/24 מיממה. אז אם אתה חי 72 שנה, אתה ניצלת רק 3 שנים. כשתגיע לעולם האמת, יאמרו לך שאתה בן 3. כי כל השנים האחרות, מה עשית? עשית לעולם הזה. מה שעשית לעולם הזה, נשאר בעולם הזה. מה עשית לעולם הבא? תורה. תורה זה נשאר לנצח. כמה עשית? שעה? שעה, זה אומר, 1/24. תחלק 72/24, תקבל 3. אז זה הבזבוז של החיים שלך, 69 שנה זרקת לפח. נתנו לך עוד 69 שנים, זרקת אותם לפח. אתה יודע איזה עשיר גדול יכולת לצאת מפה? כי אצלו היה גבוה יותר, הבית שלו. לא הבית הפיזי. העניינים סביב הבית, סביב החברה, סביב המשפחה, סביב, סביב, סביב. גשמיות, גשמיות, גשמיות. ברוחניות מה? פה זה המבחן. הגמרא בברכות למדי אומרת שדורות ראשונים עשו תורתם קבע ומלאכתם ערי. וזו וזו נתקיימו בידם. זאת אומרת, לא חסר להם בפרנסה מזה שהם עשו מעט מלאכה. כי הם זונות קצובים. אבל גם התורה התקיימה בידם, זה הכי חשוב. אשרי מי שבא לכאן מתלמודו בידו. דורות אחרונים שעשו תורתם ערי ומלאכתם קבע, זו וזו לא נתקיימה בידם. לא פרנסה ולא תורה. איי, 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 איי.
עכשיו בואו נראה מן התורה שתי סוגיות שיבהירו לנו עד כמה זה. יש שתי גמרות בשתי מסכתות ונקיש אותן אחת לשנייה. סוגיה אחת במסכת גיטין דף יוד ב', כתוב עבד שגלה לערי מקלט. אם עבד כנעני הרג את הנפש בשוגג, אין ריבו חייב לזונו, אלא אומר לו צא מעשה ידיך למזונותיך. מה שתרוויח, מזה אתה יכול לאכול. ולא עוד, אלא שמעשה ידיו לריבו. אם הוא מרוויח יותר מכדי מזונותיו, היותרת שייך לריבו, לאדון שלו. היינו, אם ירוויח בעבודתו יותר ממזונותיו המצומצמים, עליו לתת המותר לריבו. שואלת הגמרא פשיטה, זה דבר ברור, פשוט. הלא כך הוא הדין בכל עבד כנעני, שאין אדון חייב אלא במזונותיו המצומצמים, ואם ירצה יגבה יתרה. אבל תרצו סלקא דעתך אמנה, היית אומר, הועיל וכתוב, ונס אל אחת מן הערים האל וחי, אז יהיה הפירוש, נאפשר לו חיים טובים וברווחה. כמה שמעלן, באה הגמרא להשמיע אותנו, לא בחי כמו שאתה מסביר. בחי אלו חיים בסיסיים גרדה, לא חיי רווחה. חיים בסיסיים גרדה, מה זה? לחם לאכול ומים לשתות ותו לא. זהו, לא יותר. יותר מזה אין האדון חייב. אז אמרנו שעבד כנעני שהרג בשגגה הולך לערי מקלט, והאדון לא צריך לזון אותו, הוא יזון ממלאכתו והיותרת לבעלים, ומה שהוא יכול לאכול זה רק לחם ומים, הבסיס של הבסיס של המזונות. זה נקרא וחי. זה גמרא אחת. גמרא שנייה, מסכת מכות דף יוד, התלמיד שגלה מגלין ריבו עמו. מה קרה? יש תלמיד אחד שהוא צריך לגלות בגלל שהוא רצח. הגמרא קורא לזה, התורה קורא לזה רצח בשגגה, לא הרג. היום פה בארץ מחלקים בין רצח, זה במזיד, והרג זה בשגגה. התורה קורא רוצח גם לשוגג. עכשיו תלמיד גלה. מי זה תלמיד? יש לו רב, והוא עשה משהו שגרם הריגה של מישהו, והיה צריך לגלות לעיר מקלט. איך הוא עשה את זה? לדוגמה, הוא נהג ברכב, הוציא רישיון, היה מבסוט, אבל הוא לא חס על חייו, על חיי אחרים כל שכן שהוא לא חס. נהג ברשלנות ודרס אדם, השם ירחם. נטש את הרכב וברח לעיר מקלט. לפני שיתפוס אותו כהל אדם. והנה, דופקים על הדלת של ראש הישיבה בלילה, ואומרים לו, יועיל הרב לארוז מזוודה ולבוא עמנו. לאן? כעת בלילה? לעיר מקלט. התלמיד שלך, תלמיד הישיבה, דרס אדם. אוי, השם מרחם. אבל מה זה קשור אליי? הכתוב אומר, ונס אל אחת מן הערים האל וחי. עשה לו שיחיה שם. רגע, ראש הישיבה אומר, מה? וכי חייב בסכנה חנילה? לא, הוא מוגן בעיר מקלט. אבל בלי תורה אין אלו חיים. אם הרב לא יהיה איתו, אין לו חיים. בתורה מחייבת וחי. צריך לעשות שהוא יחיה. אז הוא שואל הראש הישיבה, רגע, ומה, בעיר מקלט אין ישיבות? אומרים לו, ודאי, יש. וזו אחת מערי הלוויים. מעבר לשש ערים שקולטות, גם ערי הלוויים, 48 ערים, גם הם קולטות
רוצח בשגגה. אז הם אומרים לו, כן, הוא דווקא הלך לעיר של הלוויים, יש שם בני תורה וישיבות מצוינות, אבל מה, הוא רגיל לשיעור של כבודו, הוא רגיל לשיטת הלימוד של כבודו, הוא רגיל לסברות של כבודו, ולא מכל אדם זוכה ללמוד. אומר הריטב"א, האדם לא זוכה מכל אחד ללמוד. יש רב אחד אומר, זה כשאני לומד איתו אני מבין כל מה שהוא אומר, זה אני לומד איתו לא מבין שום דבר. אז לכן חייב הרב שלו לגלות איתו. אם הוא ילמד בדרגה פחות, אם הוא ילמד בדרגה פחות ממה שהוא רגיל ללמוד, זה כבר נקרא לא חי. זה כבר נקרא לא חי. ומגלים את הרב שלו, ולא רק את הרב שלו, גם את כל הישיבה. כי איך יישארו בני הישיבה בלי הרב? אז הרב וכל הישיבה גולים. מה השם הרב? מה השם הרב? למה הוא צריך לגלות? אם היית מחנך את התלמידים שלך שיהיו זהירים מאוד בנושא של חיי אדם ולא לזלזל בחיי אדם, אז התלמיד שלך לא היה מתרשל בחיי אדם ולא היה גולה. אם כן, הקולר תלוי בצווארו של הרב, ולכן מגלים את הרב. נו, אז עכשיו אומר הרמב״ם, בלכות רוצח וחיי בעלי חוכמה ומבקשיה בלא תלמוד כמיתה חשובים. החיים של החכמים האמיתיים, בעלי החוכמה הם נקראים, חיי בעלי החוכמה ומבקשיה, אלה שאפילו עוד לא חכמים אבל הם מבקשים, מבקשים, הם רוצים להיות חכמים, הם מבקשים. אז החיים של בעלי חוכמה ומבקשיה בלא תלמוד זה כמו מיטה חשובים. הם מרגישים מתים, כאילו מה הטעם בחיים, שמה אני חי, מה אני עושה פה, מה אני עושה פה, מארוחה לארוחה, מנשנוש לנשנוש, מדיבור לדיבור, מוואטסאפ לוואטסאפ, מה אני עושה פה, מה אתה עושה פה, באמת מה אתה עושה פה. אז נתבונן עכשיו ונקיש את שתי הגמרות. מהגמרה הראשונה למדנו שבלי בשר, בלי בשר ודגים, בלי פירות וירקות, בלי גבינה וחמאה, עדיין זה נקרא וחי, חיים מלאים. איפה למדנו? מהעבד הכנעני שגלה, שאומרים לו וחי, אם יש לו מזונות לחם ומים, כל היותרת שהוא מרוויח צריך להעביר לאדון. למה? כי זה נקרא חי. יש לך לחם? יש לך מים? אפשר לחיות עם זה? זהו. כל השאר זה מותרות. זה נקרא חי בגשמי. לא צריך הרבה להשקיע. זה נקרא חי. אבל אם אין לך את המגיד שיעור שלך, אם אתה תרד בדרגה כלשהי בלימוד בגלל שהחליפו את המורי, מה שנקרא, אתה כבר לא נקרא חי. כי הרוג שלם או הרוג למחצה זה אותו דבר. זה מת, זה לא חי. אם זה לא אותו דרגה של חיים ושללו לך חלק מהחיים, זה נקרא מת. זה לא חי. אז מפה רואים כמה חשיבות לנצל את הזמן, לנצל את החיים, ולהגיע לעולם האמת, באמת. אבל אם לא, אוי ואבוי, בן אדם מאבד את כל החיים שלו, מפסבז אותם. אבל לאנשים יש תירוצים. מה התירוצים? בואו נראה. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא אחרי התורה, מודים לו על התורה, מודים לו על החיים. אנחנו גם מבקשים ממנו ברכת המזון והרווח לנו, הרווח, הרווח לנו השם אלוקנו, אוי אוי אוי, רוצים לחיות ברווחה, הרווח לנו. מהו הרווח הזה? אז נזכר בדרשה של רבותינו במדרש בראשית רבה עין ה'
כתוב על הפסוק, ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם יהיו צרות באות על בניי, לא תביא אותן זו אחר זו, אלא הרווח להם מצרותיהם. ברווח תשימו, נגיד קיבלו מכה, קצת שויה, ואחרי זה עוד פעם, אבל שיהיה הפסקה באמצע, שלא יבואו בצרורות. מה העניין של הרווח הזה? אז אומר הרב גלינסקי, אני אספר לכם מה שמעתי בישיבה. כמדומני שזה היה בבעד שמסר הסטייפלר, זכר צדיק לברכה בביאליסטוק. שנינו בגמרה, גמרה בברכות ה', תשמעו דבר מדהים. רבי אלעזר חלה, עלה רבי יוחנן לבקרו, ראו ששוכב בבית אפל, גילה זרועו והוא ער הבית, לאורו ראו בוכה. שאל אותו, מפני מה אתה בוכה? אם משום תורה שלא הרבית, שנינו אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים. אני חוזר עוד פעם. רבי אלעזר חלה, עלה אליו רבי יוחנן לבקר אותו, וראה אותו שוכב בבית אפל, אין אור. רבי יוחנן היה יפה מאוד, גילת הזרוע שלו והבית הוא אור, ולאור של הזרוע שלו שהוא אור הבית, הוא ראה שרבי אלעזר בוכה. שאל אותו, מפני מה אתה בוכה? והמשיך, האם זה משום תורה שלא הרבית? כאילו אתה בוכה שאתה חולה וחליל אתה יכול למות ואתה לא הרבית מספיק תורה ולכן אתה בוכה, אז אין לך מה לבכות, כי שנינו אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. הקדוש ברוך הוא לא סופר שעות, הוא מסתכל על הלב שלך. כשאתה לומד ואתה מנצל את הזמן, איפה הלב שלך מונח בשעה שאתה לומד? יש אנשים שיושבים ליד הספר ולומדים, אבל הם חושבים כל הזמן, קופץ להם כל מיני דברים שצריכים לסדר, צריך לקנות, צריך לעשות, צריך זה, צריך... הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על הכמות, איכות הוא רוצה, איכות בלימוד. אז הוא מרגיע אותו. אתה ודאי התכוונת לשם שמיים כשלמדת, אז גם אם למדת מעט ביחס למה שאתה מצפה מעצמך, אין לך מה לדאוג. ואם זה משום דוחק המזונות, לא כל אדם זוכה לשני שולחנות. אדם דחוק, ובגלל זה גם לא יכול ללמוד מספיק, ותרוד בפרנסה וכל מיני חשבונות. אז מה לעשות? מה לעשות? לא כל אדם זוכה לשני שולחנות. על זה לא צריך לבכות. לא צריך לבכות. הוא מרגיע אותו. לא צריך לבכות. ואם זה משום שאין לך בנים, לא היה לו בנים, אז הוא אומר לו, הנה אני מוציא לך, זה העצם של הבן העשירי שלי. רבי יוחנן, היו לו 10 ילדים והוא קבר את כולם בחייו, ומהבן האחרון הוא שמר שן אחת שלו, כדי לנחם אחרים שקשה להם להתנחם על אובדן, והיה בא אומר להם, אתה לא מקבל ניחומים? 10 בנים היו לי, וכולם נפטרו, זה מה שנשאר לי, מהבן האחרון. וקיבלתי תנחומים, קבל גם אתה תנחומים. אז הוא אומר, אם אתה בוכה שאין לך בנים, אז הנה, זה העצם של הבן העשירי שלי. אמר לו, חביבים עליך ייסורים? שואל אותו, תגיד לי, חביבים עליך ייסורים? אמר לו, לא הם ולא שכרם. אני יודע מה השכר שמקבלים על ייסורים, אבל לא רוצה, לא הם ולא שכרם. אמר לו, הב לי ידך. והושיט לו את היד, בוא גם הקים אותו. הקים אותו מחול יום. הקים אותו מחול יום. נו, שאל הסטייפלר, זכר צדיק ברכה, על הדבר הזה, על כל המעשה הזה שהיה,
אם היה לרבי יוחנן כוח כזה לתת יד ולרפות, למה לא הקדים מההתחלה, אמר תן יד ומעמיד אותו מחוליו? למה כל השאלות? והוא תרץ את הדברים נפלא ואמר ככה, אם היה שואל אותו בהתחלה אתה רוצה להבריא, היה עלול לענות בייאוש, תניח לי למות. הרי ראינו, הוא אומר, לא הם ולא שכרם. זאת אומרת, היה לו צער גדול מכל האיסורים שיש לו. היה יכול להגיד, תניח לי ואמות. מדוע? משום שבאמת העיק עליו הכל. גם התורה, שהוא חש שהוא כל כך רחוק מידיעתה. גם דוחק הפרנסה הנורא. גם שהיה ערירי. ועכשיו יש לו מחלה, ביסורים, די, די, אין לו כוח, יניחו לו ויגבע. אז מה עשה רבי יוחנן היה חכם גדול? הוא התיר לו את הפקעת, פרט, בעוד פרט, פרם לו חוט אחרי חוט. אמר לו בתורה, מה הבעיה שלך עם התורה? נדרש כל אחד למצות את יכולתו ותו לא. אתה ניצלת מה שאתה יכול, זהו, אם זה היה הרבה, מעט, מה זה משנה? לא בזבזת זמן, למדת תורה, אין טענה עליך, אתה 100%. במזונות, מה לעשות? כל אחד ומזלו. מה? רבי אברהם בן עזרא, היה עני כל ימי חייו. פעם רצה לנחם את עצמו. אמר, יש יותר גרוע ממני. עיוור. אמר, אני אלך כברת דרך בתור עיוור, בשביל להרגיש שזה יותר קשה. מאדם עני שהוא פיקח, רואה בעיניים. עצם את העיניים והלך כברת דרך, ועבר על ותמון, ולא ידע, כי נגזר עליו שיהיה עני. הוא אמר שאם הוא היה, מוכר נרות, אם זה היה ג'וב שלו מוכר נרות, הוא אומר, השמש לא הייתה מפסיקה לזרוע. יעני, המזל שלו, בקרשים, אין מה לעשות. אז אמר לו כל אחד ומזלו לעניין המזונות, ואם זה בנים, יש אנשים שנושאים כאבים מרים יותר ומתגברים, כמו שהביא דוגמה מעצמו. נו נו, אז מה נשאר בסך הכל? רק המחלה. אתה רוצה להבריא? זאת אומרת, פתר לו את הכל, אז אין לך על מה לבכות. מה שנשאר זה המחלה. אז אם אני אציל לך את המחלה, אז אין בעיה, הכל בסדר, נכון? ואז הוא שיט לו את היד והחייה אותו. זה נקרא לעשות רווח בין מכה למכה. אין לך אדם שאין לו איסורים. נכון שעברתם איסורים בחיים, נכון? אתם אנשים, נכון? עברתם לידות, זה היה קשה, נכון? ילדים לא קלים, נכון? אבל הנה אתם חייכות. איך אתם יכולות לחייך אחרי כל מה שאמרתי? כי מתגברים, מתגברים. נכון, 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 נכון. אבל השם עושה רווח. בין לבין. אבל אם זה ייסורים שנערמים ומתגבבים ונקרחים כפקעת, זה עלול להביא אדם לייאוש ורפיון ידיים, ואלה הטיפשים שמתאבדים. הם מרגישים שאין להם תוחלת ואין להם תקווה, ויצר הרע דוחף אותם, אין לך, תקפץ, תקפץ! והוא קופץ! ומה הוא חושב? שהוא הולך לגן עדן? עכשיו יתחיל הלחבית! אז מה הרוויח? עכשיו לא היה לו רווח. אין הפסקה. שמה זה בלי הפסקה. גיהנום זה בלי הפסקה. רק בשבת. למי שלא חילל שבת, אבל מי שחילל שבת, גם בשבת יחלגו. גיהנום שובטת, אבל הוא ממשיך לדלוק, לפיד. רואים אנשים שהעיניים שלהם כבויות והידיים שלהם רפות והם מיואשים, מיואשים מעצמם. לא יודעים מה לעסוק, אין לי כוח, אין לי כוח בשביל זה כבר, תאמין לי, אני ניסיתי וזה, זה לא עוזר, זה לא עוזר.
כל מה שאתם אומרים, זה נכון, נכון, זה לא עוזר. נו, אני אומר לך, כבר עשיתי, ניסיתי, וזהו. ככה הם משלימים עצמם שזהו, זהו. יצר עד עבודם, צא, צא מהר, צא מהר, שלא יעקבו אותך, שלא יעקבו אותך. צא, נו, תצא, סע להודו, יאללה, קדימה. כשמדובבים אותם, מתברר שיש כאן הצטברות של לחצים. אבל יש להתיר את הפלונטר, לא יותר. אפשר למצוא פתרון, אם יש בעיות עם חברותה, אפשר להרגיע בעניין השני, לפוגג את העניין השלישי. נו, ואם יש כבר עניין רביעי, גם את זה אפשר לסבול, אין שום בעיה. מה שלמדנו הרגע זה מפתח של זהב. כל אחד יערוך חשבון נפש ויראה שכך זה. תפרקו כל דבר לדבר בפני עצמו. תגידו, אם זאת רק הייתה הבעיה, החיים לא היו מאושרים. הרי כולם יש להם בעיות. יש אנשים היום בחפץ מוכרים לך את הבעיות וקונים את שלך. תלכו לבית חולים ותגידו לי אם אתם רוצים להחליף מישהו שם במיטות ואתם זה, ושם תנוחו ויבואו לבקר אתכם הרופאים כל פעם, החיות, ויש לכם גם פעמון, תוכלו לצלצל כל פעם מתי שתרצו משהו ויגישו לכם והמשפחה תבוא לבקר, מה שלא מבקרת היום. אולי כדאי יותר, נראה אתכם, תלכו. ותגידו לי אם אתם מאוד מעוניינים להחליף עם מישהו שם. אז אתם בינתיים בחוץ רק מתלוננים. לא להתלונן, יש בעיות יותר. תמיד תודו לשם במה שיש. למה? כי הוא נותן לנו במינון בדיוק מה שצריך לרפות את נפשנו. זה בתנאי שאנחנו מודים שהייסורים הם כפרה. אבל אם אנחנו מתרעמים, מתלוננים, הוא יראה לנו שקיבלנו רק מעט. הוא יראה לנו שהחוב יותר גדול. למה לך להתעסק עם זה? תן לקדוש ברוך הוא, עושה לך עם רווח. הוא מסדר לך את זה. יש אנשים שכבר נפגשים עם השני, אז הוא אומר, נו, מה עכשיו? כי כל פעם מתלונן על בעיה חדשה. נו, מה עכשיו? אבל בסדר, כולם בסוף מחייכים, זה בסדר, בסדר. יוצאים למרפסת ולוקחים את החנג'רי, ויש כאלה לוקחים גם בירה, הוא מרגיש שם על המרפסת, כבר שכל העולם שלו, יש לו סיגריה, יש לו בירה, ואם הוא תימוני, יש לו גם מדע, ואלבורי גרגר, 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 אז הכל בסדר. אז זאת אומרת, רבותיי, לא להתייאש. אנחנו, אסור לנו להתייאש מהחיים, אבל תזכרו, זה מחריד. שעה ללמוד ביום, אתה תינוק בן 3 אחרי 72 שנה, אתם מבינים? זה פדיחה. כתוב שמכניסים בן אדם לאיזה מקום שילבש את הבגדים של המצוות שלו. כתוב שזה נקרא חלוקה דרבנן. כשאדם מגיע לעולם האמת, מלבישים אותו במצוות שלו. ואז הוא בא לפני בית דין עם המצוות שלו. אז מכניסים אותו מאחורי הפרגוד, ואומרים לו, תלבש את החליפה של המצוות שלך. אחד נכנס לשם וקוראים לו, קוראים לו, לא יוצא. לא יוצא, שלחו מלאך. המלאך התפקע מצחוק. אמרו, למה הוא לא בא? הוא אומר, יש לו רק גרביים. איך הוא יצא לבית דין? זה כל מה שהוא אסף, כל החיים שלו, זה כל מה שיש לו. זה בושה, זה חרפה, זה מה זה? אז לכן בן אדם צריך לדעת שצריך לנצל את החיים חבל. קיבלנו חיים, זה מתנה שאין כדוגמתה. לא יודעים להעריך את החיים רק שמתקרבים למוות. וחבל, חבל. אם אתם לא יודעים, לא מתים בסוף. מתים כל רגע. כל רגע שעבר הוא מת, הוא לא יחזור. לא מתים בסוף. לא מתים בגיל 80, 90, 100. לא. כל רגע מתים. הרגע הזה לא נוצל, מת סופית עולמית. עוד רגע, עוד יום, עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד חודש, עוד שנה, מתו. אין. בן כמה אתה? מת. בן 42 שנה? מת. בן 50 שנה? מת. מה יש לך? רק את הרגע עכשיו? מי יהיה לך עוד רגע ועוד רגע? כל השאר כבר מת. למעלה עלה רק מה שרוחני, הגשמי נשאר פה. אז מה יש לך ביד? מה יש לך בעצם? כלום! עדים, עדים, מה יש לך?
אדם צריך להיות חכם לנצל את החיים. לא רק לעשות את מה שהוא חייב, אלא להפרות את מעשיו. אנשים מקנים בעשירים. איך הם הגיעו למיליארדים? איך הם הגיעו למיליארדים? מושגים שאנחנו לא מבינים. אם יביאו לבן אדם מיליון שקל במזוודה ויפרסו, יתעלף. מיליארדים, איך הם הגיעו? כמה שעות הוא עובד ביום? כמה שעות הוא עובד ביום? בכלל לא עובד. בכלל לא עובד. אוי ואבוי, אם הוא יעבוד, הוא יעני. מי עובדים? העניים עובדים. העשירים לא עובדים. העשירים מעבידים, הם לא עובדים. אז יש אחד, חלם, אתה יודע, הציעו לי עבודה, משהו, אני הולך לזה, נותנים לי 30 שקל שעה. מה אתה אומר? זה טוב, לא? קודם שילמו לי 25. עכשיו משלמים לי 30. אני אעבור או לא עבור? איך הוא מבסוט, יהיה לו 30 שקל. יא, איזה יופי. עכשיו הוא יוכל לקנות גם זה וגם זה וגם זה. יופי. עשה חשבון, יהיה לו 7-8 אלף שקל. מבסוט, מה זה מבסוט? הראש שלך מצומצם, קטן. יש אחד אומר, מה, אני פרייר, אני אלך לעבוד אצל מישהו, הוא ישלם לי 30. למה? אני אשלם לו 30, יעבוד אצלי. הוא יקבל 30, ואני על ה-30 קבל 300. הוא יקבל 30, ואני על ה-30 קבל 3,000. ואני אחזיק כמה כאלה, ועל כל 30 אני קבל 3,000. כשאדם חושב עם ראש פתוח, למה שאני אעבוד? שעבדו אצלי. זה הולך להיות עשיר. הוא לא מתכוון להיות, הוא מבין, כי זה מנה קבועה כל החיים. אז אתה יודע כמה אין לך בשנה, אתה יודע כמה אין לך בעשר שנים, ואתה יודע כמה זה בלי ההוצאות. זה מה שיכול להיות לך, יותר מזה לא יכול להיות לך, כי אתה בחרת מסלול של עניים. אבל אם אתה בוחר מסלול של עשירים, זה בכלל לא בכיוון. זה רק לחשוב איך אתה מארגן שאתה תעשה כסף מזה שאנשים יעבדו בשבילך. זה העשיר. מה הם עושים? הם רק יושבים, נותנים הוראות, אומרים רעיונות, ולוקחים להם אנשים, משלמים להם מה שצריך, מה שמגיע אפילו יותר, ובונוסים. בחברות הגדולות האלה של ההייטק משלמים פי כמה וכמה, כי מקבלים תוצרת פי, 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 וככה זה עובד. אותו דבר ברוחניות. יש אחד, לא מעניין אותי, אני משקיע בתורה, אני מדבר עכשיו על אחד מושלם, מושלם. לומד תורה כל היום, עושה מצוות, כל מצווה שמזדמנת, הוא מתכנן לבד מצוות, הכל, משהו. עם מה הוא יצא? עם 100% שלו. אבל זה נקרא אני. אני תפרן. למה? מה עשית? את מה שאתה חייב. אתה עושה טובה? עוד מעט תגיד גם נשמתי, אתה יודע כמה נשמתי? כל שנייה, שתיים, שלוש, נשמתי. כל זה לכבוד השם, נשמתי. לא התאבדתי. גם ישנתי. גם אכלתי. היי, כמה עבודה הוא עשה לכבוד השם. אדם חכם חושב איך אני פועל ומפעיל. זה נקרא מזכה הרבים. אני דואג שכולם יעשו מצוות. לא אני לבד אעשה מצוות. אני למד את האחרים גם לעשות מצוות. ממילא כל מה שהם יעשו זה שייך לי. הם יתפרנסו 100%, לא 30 שקל, 100%, נצח הם יקבלו, אבל אני אקבל נצח כנגד כולם. זה נקרא חכם, זה העשיר. מה, בן אדם מסתפק? לא. אני ברוך השם, יש לי שיעור כל יום שלישי, כן? ואני מקפיד, שניים מגרוע, אחד תרג'ום. כן, אני יודע שלא כולם מקפידים, אני מקפיד. ויש לו עוד כמה דברים, וזה, הוא מבסוט, איך הוא מבסוט. מה אמרו התימנים? עם הורס? כשרס. זה דרגה של שרצים, ולא כל השרצים, כי הנמלה היא חרוצה. איי, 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 איך היא מלמדת זיכוי הרבים. אמנם היא דואגת לעצמה שהיא תאריך ימים אולי, שיהיה לה, היא דואגת לעצמה, אגואיסטית, היא לא דואגת לאחרים, היא דואגת לעצמה.
אבל לפחות מהחריצות שלה תלמד, מהחריצות. אז אם היא אומרת שם השם יאריך את ימי, לכן היא אוספת פי מיליונים, אז אתה שהולך לחיי נצח, אם אתה לא תאסוף פה פי מיליונים, אז עם מה תצא מפה? עם שקית אוכל? אתה הולך לנצח עם שקית אוכל? תגמור סנדוויץ' תוך כמה דקות, ומה אחר כך? מה יהיה לך? אם אדם אין לו שכל לראות ולהבין ולהכין את עצמו, הוא בזבז את החיים הכי יקרים בעולם. הכי יקרים. אמרתי פעם למישהו, תשמע, כמה אתה מרוויח? אמרתי, 25 שקלים, 26 שקלים. אמרתי לו, אני אתן לך 30 שקל שעה. ואל תעבוד. שב בבית. כמה אתה מקבל? 7,000-8,000? אין בעיה. אני אשלם לך מראש את השנה. ואל תעבוד. אתה רוצה לעבוד? תעבוד, אבל אני אומר לך, אני משלם לך את מה שאתה עובד. אל תעבוד, גם אל תעבוד אצלי. אבל אני קונה ממך את השנה. אני אתן לך כמה אתה רוצה. 100,000? קח 100,000. תמכור לי שנה מהחיים שלך. למה? כי אתה בלב הכי נתת את השנה מהחיים שלך לבעל הבית. ב-30 שקל שעה, ב-25 שקל. אני נתן לך 30. גם שלם יותר. ותן לי את השנה. זאת אומרת, תחיה פחות שנה. אמרתי, אתה משוגע, אני אמכור את החיים שלי? אמרתי, לא, אבל זה מה שאתה עושה אצל הבעל הבית. וגם עובד. והוא משעבד אותך והכל. ואין לך בעיה. ואני נותן לך בלי לעבוד. ביותר. למה לא תן לי את השנה? מה הוא יותר טוב ממני? פתאום הוא תופס מה הוא עושה. שהוא באמת נותן חיים בתמורה לכסף קטן, שהולך לאיבוד, לא, ומרוויח לאדונו. איזה טיפשות, זה לא יאומן כי יסופר. אבל אם אדם היה בוטח בשם, כמו שכתוב על החכמים, שדורות ראשונים הייתה תורתם קבע ומלאכתם ערי, אפילו אם אתה רוצה לעבוד, אבל היחס צריך להיות, אומר הרמב״ם, 9 שעות לימוד, 3 שעות עבודה. זה היחס. ולקדוש ברוך הוא אתה חושב שיש בעיה לתת לך ב3 שעות? הוא נותן לאלה ששוכבים בית חולים חצי שנה ושנה אוכל עד לפה. בלי שהם יעבדו. וגם יש להם חובות. איך זה? אין לו בעיה לפרנס הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים כמה נמלים יש בעולם? אני לא מכיר מספרים להגיד לכם. כולם אוכלים? בשפע רע. אתם יודעים כמה תיקנים יש בעולם? כולם אוכלים. כולם חיים. כולם ניזונים. ג'ירפות, פילים, אריות, נמרים, כולם. זבובים, פרפרים, כולם אוכלים. בני אדם, כולם אוכלים. רק אתה לא יישאר לו סנדוויץ'. אתה מפחד? הולך לעבוד 8 שעות שיהיה לך סנדוויץ'? איי, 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 איי. איך יצר הרע מסמא את העיניים של הבן אדם ונותן לו כללים, אם לא תעבוד, לא יהיה לך מה לאכול, אם לא זה. יאי, ואפילו שירים המציאו. לעבודה ולמלאכה, מי ייתן לנו כוס חלב? ככה עבדו עליכם, התימנים שבאתם מהעלייה. אמרו לכם, אם אתם לא תעבדו, לא תקפלו. כן. זה שהיה לכם את שר האוצר דוב יוסף, שהוא היה שר הסנע. הוא עשה צנע, נתן לכם מרגנינה. ככה, וככה, וכל דבר נתן לכם ככה בחסי הסיפורים. ואם לא תצאו לעבוד ועוד בשבות ולקטוף וזה וזה, אין פרנסה. וככה עבירו את כולם. זהו. זה יסר הרע. הוא יודע בדיוק. אז לכן צריכים לדעת חכמים, הבורא יתברך זן ומזין, בשביל זה אנחנו משננים כל יום את ברכת המזון.
אם תשבו לנתח את ברכת המזון, כמו שאמרנו פה קטע קטן מתוכה, ותבינו מה אתם מדברים, זה ספר מוסר. זה ספר מוסר. ואתה כל יום חוזר ואתה אומר, כל כך הרבה אתה אומר, ואתה לא מבין מילה מה אתה אומר. הזן, לא אותי, את העולם כולו. איך? בטובו, בחן, בחסד, ברווח, וברחמים רבים, נותן נחם, לכל בשר. כאילו אתה מסביר לשני, אל תפחד, יש הכל, אל תדאג. למה אתה אומר מהר את ברכת המזון? אני מהר לעבודה, בעל הבית מחכה לי. ומה אמרת עכשיו? ככה זה עובד. בן אדם תלוש ממה שהוא מדבר. כעוף המספסף ואינו יודע מה מספסף. עד כאן הדרשה, ולמי שיש שאלות, בבקשה. שהכל נהיו בדברו. היה רב אחד שהגיע לניחום אבלים ואמרו לו, כבודו יגיד כמה מילים לעילוי נשמת הנפטר. אז הוא אמר, אפשר לקבל לשתות משהו? נתנו לו. אז הוא ברך את הברכה כמו שאני ברכתי ושתק. אמרו לו, נו, כבודו ידבר. הוא אמר, אמרתי כבר את הדרשה. אמרו, מה הדרשה? אמר להם שהכל נהיו בדבור. זה כל הדרשה. בשלוש מילים האלה, זה כל הדרשה. הכל מה שקורה בעולם, הכל נהיו בדבור. מה עוד אתה רוצה שאני אגיד לך? מה עוד יש להגיד? זה אומר הכל. מי חושב בכלל מה הוא מדבר? לא חושבים בכלל מה מדברים. טקסטים מוקלטים. כן, תן לבחור שם. תודה רב, באתי מקריית שמונה, אני מבקש ממך סליחה ומחילה. אוווה, טרחה גדולה. מה עשית? דיברת נגדי בבחירות? גם. עוד גם? כן. כן. ומצטער. למה החלטת להצטער? חזרתי בתשובה. אבל למה חזרת בתשובה? כלפיי למה חזרת בתשובה? במקרה. הפסקתי לאכול נבלות וטרפות וטמטום עבר. נתפכחת, טמטום עבר. מחול לך, מחול לך, מחול לך. יש לי גם טמבלוויזיה שקניתי לפני שנתיים וחדשה לגמרי, כמעט ולא השתמשנו בה. מה, אתה רוצה לפוצץ אותה הערב? כן. איפה היא? איפה שמו אותה? בכבוד. אני לא במרכז המסך בכלל. רגע. תן מוזיקה של פיצוצים. יש פטיש, יש. תגיד, אני מקיים? הרי אני מקיים מצוות. מצוות? וביערת הרע מקרבך. וביערת הרע מקרבך. כן, פוז, תזהר על הפנים. תודה רבה.
כן, שאלה נוספת. עוד שאלה יש למישהו? כן, בבקשה, תן לו, תן לו. תקום, תקום, תקום. פה. שלום הרב. שלום. היום סיימתי 3 חודשים רצוף, שעתיים תן דיבור. רצי, בבקשה, ברכה, עלייה רוחנית וזיווג. אליהו? עלייה רוחנית, עלייה רוחנית וזיווג. שם? אביב בן רפאלה. עזריאל בן רפאלה. אביב. אביב בן רפאלה. תחליף את השם. אביב בן רפאלה. השם מזכה אותך לעלייה רוחנית ולזיווג הגון הראוי לך מהרה. אמן. אני לא במרכז. כן. שאלה נוספת. שאלה נוספת. הנה הבחור פה רגע. הבת שלך היא דתייה או לא? היא דתייה, ברוך השם, אבל... עליות וירידות. כן. והיא רוצה חתן עולה ויורד, או...? לא, היא רוצה חתן שעולה. מה השם שלה? היה לי ניסים גדולים עם האישה, בזכות הרב גם. אז זו הזדמנות גם להגיד לך תודה, הרב. תהיה בריא. מה השם של הבת? רחל בת מלכה. רחל בת מלכה שמחזירה בתשובה שלמה, תזכה לעלות ולא לרדת, ותזכה לחתן בהתאם. אמן. כן, שאלה נוספת. זהו. אז לא נותר לי אלא לומר לכם, תודה רבה שבאתם, ברוכים תהיו. רגע, אני רוצה להגיד משהו חשוב. אני אתמול התחלתי לברור תבלינים. היות והתברר לנו שההשגחות הכי טובות מוכרים תבלינים לא בדוקים כראוי. לא לפסח וגם לא ליומות החול. כגון קורקום והל, וזנג'ביל וכל שאר הדברים. אז אנחנו החלטנו לעשות בעצמנו. קנינו מכונה גדולה עם פטישים שעושה ומפרקת הכל, אבל אני החלטתי שאני יושב אני בעצמי ולומד את הנושא בעצמי. צילמנו את כל הספר של הרב ויה, מה שנוגע לתבלינים, שמנו את זה בדפים גדולים של A3 מול העיניים, למדנו את הנושא של כל פרט שאנחנו הולכים, והתחלנו. בכל ספק שהיה לנו במשהו, שמנו בתוך כלי, ופתחנו מעבדה. מה זה מעבדה? כל ספק עבר ברור. זאת אומרת, ישב מישהו בצד, וחצה לחצי, או שבר את מה שצריך לשבור, אולי תראו גם את התמונה שלה, כן? ואז אנחנו התחלנו לבדוק ולמדנו איך כל דבר, איך ההל, מה זה החורים הקטנים האלה, מה זה שלמעלה פתוח קצת, מה זה שהוא קצת כזה חלול כזה, כל הדברים האלה, זה כמובן אחרי סינון ברשת שיפלו כל הדברים הזה ושלא יהיה חמץ, עכשיו נשאר לנו רק לבדוק שזה לא מטולע ולא שום דבר. זה עבודה סיזיפית, קשה מאוד, לא יאומן כי סופר. קורקום. נפתוח אותו, זה קשה מאוד. אתם יודעים מה זה לחתוך קורקום? אין דבר כזה. בהוואן אתה נותן, תח, תיח, תח, תיח, תח, תיח, היי. עד שאתה רק עושה ממנו קצת שאפשר אחר כך אולי לטחון אותו באיזה מכונה. עכשיו איך תשבור אותו בשביל לראות מה יש בפנים? אז לקחנו דבר כזה מיוחד שחותך קבלים והתחלנו לחתוך איפה שראינו ספק שיש חריץ קטן או חור קטן. אני אראה לכם עכשיו דוגמה מה מצאנו בתוך קורקום בלי שום בושה. עומדת תולעת באמצע ומסתכלת עלינו כאילו אומרת מצאתם אותי? תראו דבר מדהים.
עכשיו תארו לכם, משפחה, קנתה מצות ביוקר, קנתה יין ביוקר, קנתה הכל, עשתה זה, קנו בגדים, קנו ציפיות, השקיעו הכל זה פה שם, הכינו מרגי, והכל בסדר נפלא, אבל בתוך הקורקום הייתה תולעת, ואז בשולחן של פסח שדקדקו ונקו את התקרות ואת הארונות ואת התריסים והכל, בסוף אכלו בפסח חמש חזירים. תולעת אחת. עכשיו לך תדע, בטל בשישים זה... כשנעשה דבר כזה בטעות, אחרי בדיקה, בטעות. אבל לכתחילה אין, תסתכלו את התולעת, אתם יודעים מה זה לשבור קורקום במצב כזה? תנסו, אם תצליחו לשבור כזה דבר ככה, לחתוך אותו. ואם חכה לנו בפינה, אותו דבר בפלפלים, פלפלים שחורים, אנחנו מנפים את זה, אתם יודעים, כמו יש למלט, יש כזה רשת של מלט שעושים ככה, הכנסנו שמה וניערנו, ואתה רואה שנופלים לך תולעים שחורות בדיוק בצבע שלו, נחמד מאוד על מעל משטח לבן כמובן שנוכל לראות. אחרי זה אנחנו לוקחים וכל אחד ואחד בודקים, כל אחד, ויש חלולים, אתה לוחץ, טוס, החלולים פירושו שמישהו נכנס לבפנים. הנה אתם רואים מה זה, איך התולעה, איך היא נכנסה לשם, תגידו לי, איזה פה יש לה להיכנס לשם. זה מצאנו אתמול. ואני אומר לכם, אני ישבתי מהערב עד שעה 10:30 בבוקר, כמובן תפילת נץ באמצע, ולא הפסקתי, וישבנו צוות של איזה 10, לקח לנו לגמור הל, הל, קילו, 4 אנשים במשך שעה, זאת אומרת 4 שעות לבדוק קילו. איך בודקים הל? אחד אחד, לסובב אותו ככה, אחרי, כמובן בנפה, אחד אחד. ויש בהם חורים קטנים, מה זה קטנים? כל חור שפתחנו כזה, פרקנו, היה בפנים קרסום או תולעת, או שהיא כבר מתה, או שהיא כבר נהפכה להיות ככה. בקיצור, מצאנו בהל של קילו לפחות 50 מחוררים. וזה התחינה שעשינו במכונה, לטחון את הכל, אבל שתבינו, הנה מצאנו, אתם רואים פה, בזנג'ביל, זה זנג'ביל או ג'ינג'ר, הנה אתם רואים בפנוכו, אם אתה לא חותך את זה, אתם שמים לב שחתכנו את זה, פתחנו את זה לכל הצדדים לראות מה זה החור הקטן שמבחוץ אתה בקושי רואה אותו, כי הכל סעיר, קשה לראות, ופתחנו וזה מה שמצאנו. אבל יש כאלה, ואתם יודעים איך עושים את זה? עכשיו התברר לי, שאלתי וביררתי, הם מכניסים את הכל, זאת אומרת אם אין חיצונית, הכל נכנס, כי אי אפשר, אי אפשר למיליונים אנשים למכור להם כל מה שהם רוצים לחג הפסח, אין דבר כזה, מאיפה? מי יבדוק? אנחנו יושבים ובודקים, אתם רואים על הקיר? כל התמונות, איך בודקים, מה מותר, מה אסור, מה צריך לחפש, אנחנו פה במחלקה ויש עוד מחלקה אחרת. עכשיו היה פלפל אדום לפפריקה, יש עליו אבק, מלא אבק, יש עליו עובש, עובש בפנים אתה פותח, חלק עם עובש, ויש גם חרקים קטנים שחורים שנמצאים בפנים. זה לנקות כל אחד, כל אחד קודם כל עם סמרטוט, לא לח, יבש, קודם כל, הוציא את האבק. כל מה שיש עובש זה לחתוך ולסלק לגמרי. חותכים את זה לחצי, את כל הפלפל, פותחים אותו, ומסתכלים מול אור, שזה מקרין, כל מה שבולט, שיקוף. ואז רואים, אחד אחד לוקח לפחות דקה, דקה וחצי, אחד. אתם יודעים כמה זה? זה לא יאומן כי יסופר. אז לכן אני מציע לכם, אל תקנו מוכן, אל תסמכו על אף אחד, תקנו כמות קטנה מה שצריך לפסח, לפסח, תקנו כמות קטנה, תבדקו בבית היטב היטב בשיטות שכתוב אצל הרב ויה בספר,
ותבדקו כל מה שספק, שימו בצד, שימו בצד, אל תזרקו. אחר כך תפתחו לבד לבדוק את זה, כדי שתהיו מיומנים ויודעים בדיוק, כי יהיה לכם ניסיון, ואז תעשו לכם טיפה טיפה, כל פעם קצת קצת קצת, אז אל תסמכו יותר על תבלינים בכלל, לא בימות החול, בוודאי שלא בפסח. תכינו לבד, אני אומר לכם, זה סכנה, הם שופכים. עכשיו אני אסביר לכם יותר גרוע. את הפפריקה האדומה, הסבירו לי שמכניסים אותה עם האבק, עם העובש, עם הגבעול, הכל בתוחנים. כולם, כולל בדץ. כולם. אי אפשר לבדוק, אי אפשר לבדוק. זה ייקח שוני מושמטין. זה אי אפשר לבדוק. תנסו בבית, תראו כמה ייקח לכם זמן ותבינו. מי יכול? באיזה מפעל יש? 200-300 בודקים, איפה? איזה דוגמא. הוא מוכר עוגיות בפסח, אין דבר שהוא לא מוכר, הכל הוא מוכר, אין דבר שאין לו, הכל יש. זה תעשייה לכסף, זה פחד פחדים, אבל אל תאמינו לי, אתם לא חייבים. תבדקו לבד ותגידו לי, מסתבר לכם שמישהו יכול לעמוד בזה, זה הכל, לא צריך אותי. אבל אני בדקתי בעצמי, ואני הולך עכשיו, עכשיו, הרגע, מכאן לשם לעבוד. כי אחרת לא יהיה לקהילה שום דבר. אז אנחנו תורחים להכין להם קצת, שיהיה לכל אחד קצת, כי אני לא מאמין של כולם, אבל קצת שיהיה לפחות תבלינים, משהו. אבל לא חשוב, לא צריך תודות. אבל הנקודה זה בעיה חמורה אמיתית, בעיה חמורה אמיתית, אין שום אפשרות בעולם לבדוק. עכשיו, מה הסכנה? הסכנה שעכשיו זה פסח גם. זה לא יום חול שזה רק תולעים. פסח. עכשיו, מה יקרה? השיפון דומה מאוד למעל הכמון. עכשיו, אם מתערב לך אחד כזה, כן, אז אתה אוכל חומס. עכשיו, אתה צריך לברור, והם דומים. אחד, אחד. כאיזה גודל הם? וכמה יש לך? כשאני בדקתי את ההל, וכשבדקנו את זה, אתם יודעים כמה גרגירים? זה עשרות אלפים. עשרות אלפים. אתם יודעים כמה זה פלפל שחור בקילו? כמה יש קטנים פלפל שחור? וצריך לבדוק אחד אחד. זה לא בערך. זה לא מדגם. זה לבדוק אחד אחד. אז זה לא פשוט. ואנשים תמימים, יש הכשר, הכל בסדר, יש פלומבה, וזהו. אז לכן תדעו, אל תאמינו לי, אני מבקש, תבדקו לבד. ותסתכלו רק על השעון. כמה זמן לוקח? אני אלמד לכם את השיטה, זה הולך מהר, מהר מאוד. אתם קודם כל לוקחים, לומדים את הכל, אחרי שלמדתם את הכל, יודעים מה לחפש, מה צריך לבדוק, אחרי כל זה אתם לוקחים, ואת כל הספקות שמים בצד, קודם כל. וכל מה שנראה לכם ברור שהוא בטוח, סגור ונעול והכל בסדר, שימו בצד. שלום, גמרנו? אז זה אחרי כמובן שניפיתם. אחר כך תיקחו את כל אלה, ותבדקו אותם, תפתחו, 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 כדי שתהיו מיומנים ויודעים בדיוק, הנה. זה היה חור קטן לא נראה, ובסוף מה היה? כך וכך. זה היה חריץ, בסוף מה? כך וכך. יש לכם 5-10 דוגמאות מכל דבר, מכל סוג, אז יהיה לכם כבר מסקנות. זה לא צריך לחשוש, זה תמיד ככה, זה מבירייתו, וזה לא מבירייתו. זה נכנס חרק או לא נכנס, וכן הלאה, בכל דבר. אבל אז תראו כמה זמן לוקח לבדוק, זה לא פשוט. זה בכלל, בכלל, בכלל לא פשוט. זה נקרא זהב עכשיו, זה הזהב, זה הזהב. בשביל להשיג 50 גרם משהו אמיתי, אמיתי, זה זהב. אבל אני מאחל לכם שיהיה לכם פסח כשר וגם שמח, בלי חזירים וכו'. ומצות, אם תרצו, עוד יש לנו קצת, קצת. אצלנו עושים מצות גם עם רטייה פה על הפנים.
כדי שהדיפל הרוק לא יהיה, כי אנשים מדברים. לא, זה לא בגלל הגועל נפש, זה בגלל זה מחמיץ. מחמיץ, רוק מחמיץ. ואנשים מדברים על המצות, וטיפה נפלה, שלום, אתה אוכל חמץ בפסח. לילה טוב, בריאות והצלחה.